טל ברור, שלום לך. בוקר טוב, מה שלומכם? בסדר גמור, אתה צריך להגיד מנכ"ל חברת הסייבר אוקטופוס, ובזמנו ניהלתם את הסגר בבני ברק אי שם בגל הראשון, אז איך בעצם מנהלים סגר באמצעות סייבר בעיר אדומה? קודם כל, בוקר טוב לכל הצופים. אנחנו עבדנו כמובן תחת צוותו של אלוף לשעבר רוני נומה. אנחנו היינו ספקי הטכנולוגיה לחמ"ל שהקימו, ואנחנו השתנו את המערכת שלנו, שהיא בעצם מערכת שנבנתה לניהול ערים חכמות ובטוחות, ואנחנו עושים את זה במשך 7 שנים כבר, מעל 28 ארצות כבר שמשתמשות במערכת הזאת, אבל היינו צריכים להתגייס, זה היה ערב לפני פסח, כאשר התחלואה בעיר גדלה בצורה דרמטית. אז קח אותנו ממש לפרקטיקה של הדבר הזה. יש את הפלטפורמה, זה נוסע בהרבה מקומות, אבל עכשיו כמובן לבני ברק יש את הייחוד שלה. איך משתמשים בפועל בפלטפורמה הזאת בסגר? אז בעיר בעצם יש המון טכנולוגיות שכבר רצות, הן רצות באופן נפרד, יש המון דאטאבייסים במידע על התושבים, יש מצלמות שפרוסות ברחבי העיר, יש מוקד טלפוני שרץ, כמובן כוחות שרצים בתוך העיר. אנחנו הבאנו את הפלטפורמה שלנו והתממשקנו להכל בשביל לתת תמונה אחת, תמונת קרב לחמ"ל שניהל את האירוע הזה, כאשר התממשקנו לכל הרכיבים שקיימים בתוך בעיר, ואפשרנו בעצם לראות הכל, לראות איפה יש התגודדויות, איפה יש תמונות בלתי חוקיות וכו', בשביל לשלוח את השוטרים ואת הפקחים לפזר אותם. התחברנו למוקד הטלפוני ופילטרנו קריאות מתוך המוקד הטלפוני שקשורות בקורונה, בכדי לשלוח... אז איך נניח, אתה יודע, בוא נתחיל בהתחלה, איך אתם יודעים שיש התגודדות לצורך העניין? איפה זה מסומן לכם? את צריכה להשית טכנולוגיה של אנליטיקה על המצלמות הקיימות. קודם כל לחבר, יש ריבוי של מצלמות שהיו בכל מיני פרויקטים, חיברנו את זה לשכבה אחת, ועליה שמו אנליטיקה שמאפשרת לראות התגודדויות של אנשים. אתה לא יכול להסתכל על 500 מצלמות בו זמנית, והאנליטיקה עושה בשבילך את העבודה. הרימו שם רחפן באוויר, הרימו בלון אווירי באוויר בשביל כלומר, אין כאן איכון טלפונים. אתם בעצם משתמשים במצלמות, מתחברים לרשת, ואז מאתרים את ההתקהלויות. קצת משמעית, טלפונים, איכון טלפונים פחות יעיל בבני ברק, חשוב להבין. האוכלוסייה של בני ברק יותר צפופה מפי 3 ממנהטן, אנשים בלי הרבה טכנולוגיה, בלי אינטרנט, בלי טלפונים חכמים, והיה נדרש פה פעילות, כמובן, אני לוקח קרדיט, זה צוותו של רוני נומה, ששיתוף פעולה עם הקהילה, אנחנו חילקנו אפליקציות על מנת שיוכלו לדווח לנו מהשטח, אבל הכל היה תוך כדי שיתוף פעולה, שימוש במצלמות חכמות בעיר, דיווחים שהגיעו, ומתוכם בנינו את תמונת הקרב. אגב, אתם גם יכולים לנטר בעצם חולים, ואיפה הם, וגם לעזור אולי בחקירות אפידמיולוגיות, לא? חד משמעית, לא הפעלנו שם הטכנולוגיות של זיהוי פנים או כל מיני דברים כאלה, בשביל להימנע מבעיות של פרטיות. הכוונה היא להיות בשיתוף פעולה עם התושבים. אך השתמשנו בטכנולוגיות החכמות בצורה יעילה, שגם הצלחנו לנהל שם סגר יותר יעיל, לדעת בדיוק איפה זה קורה ומה קורה, ולשם לשלוח את הכוחות. כמו כן, הדבר החשוב ביותר בסיפור הזה הוא ניהול המידע. זה הדבר המרכזי. אז בוא ניגע בנקודה שהזכרת קודם, עם זיהוי הפנים, חשש לפרטיות, ובכל זאת, ברגע שאתם יכולים לזהות כל בן אדם בעיר הזאת, גם לעקוב אחר הפעולות שלו, יש כאן אלמנט של בכל זאת חדירה לפרטיות, לא? חד משמעית, לכן אתה צריך לעשות את זה. אנחנו חברה שפועלת לפי GDPR, תקני איכות האירופאים לפרטיות, אנחנו מנהלים מאגר מידע רשום על פי משרד המשפטים, עושים הכל על פי החוק, ולכן עיריית בני ברק החליטה להשתמש בנו, שלא תהיה שום שני דברים, שלא תהיה הפרעה לחיים ולנוהל החיים האורתודוקסי בתוך העיר, ושלא תהיה הפרעה בנושא הזה של פרטיות. טוב. כל המידע העירוני רוכז תחת המערכת שלנו, הצגנו את הכל על מפות גיאוגרפיות, בשביל לראות איפה נמצאים החולים, כן. איפה הרחובות היותר נגועים, ששם אפשר לעשות ברור, את הסגר. אז לסיום, טל, איך לוקחים את כל הדבר הזה והופכים עיר אדומה לעיר ירוקה ומהר? יפה, זה בדיוק העיקרון של לא רק להגיד מי עיר ירוקה או אדומה, אלא להשתמש בטכנולוגיות בשביל לקחת את העיר מאדומה לירוקה, ולהשתמש בטכנולוגיה חכמה, קודם כל לראות איך אנחנו שומרים על הריחוק החברתי,
כן, מונעים אירועים המוניים על ידי שימוש בטכנולוגיית המצלמות, שתיים, שיתוף של אפליקציות עם התושבים בשביל לדווח לך מהשטח, בשיתוף פעולה איתם, אם יש דברים כאלה, אם רואים אלמנטים כאלה, חיבור לדאטאבייסים העירוניים, בשביל לדעת איפה אנחנו עושים, איפה בדיוק נמצאים החולים, ואיך אנחנו מפנים אותם כמה שיותר מהר למלוניות, איפה הרחובות הבעייתיים, ששם נעשה את הסגר, ולא נעשה סגר על כל העיר, זה העיקרון, שימוש נכון בטכנולוגיה מאפשר, הורדת העקומה. זה נראה כמו משהו מאוד יעיל באמת, ועשיתם את זה בבני ברק, למה אנחנו לא רואים את זה במקומות נוספים? קיבלתם פניות? ראשית, אנחנו קיימים במקומות נוספים, אמרתי שוב, אנחנו 7 שנים, אנחנו עושים עכשיו את עיריית קייב, עשינו את מדינת פרגוואי. אבל לא, אני מדברת ספציפית על הקורונה. בישראל יש כמה ערים שלקחו את הפלטפורמה, והן מתחילות להשתמש בה. למשל? אנחנו עובדים יחד עם צוותו של רוני נומה, אנחנו עובדים בערים נוספות, וזה חודר לאט לאט. כמובן חשוב להבין שבהקשר הזה יש היבטים מכרזיים וכו', זה דברים בירוקרטיים שלוקחים להרים זמן וכסף בכדי לאמץ טכנולוגיות חדשות, אבל זה נכנס, ונכנס יפה. כמובן אנחנו עובדים בממשק עם הפעולות של פיקוד העורף, והטכנולוגיות שהן מכניסות. טוב, נקווה שנראה את זה במקומות נוספים, ושזה באמת יעבוד. טל ברור, תודה. המון תודה לכם.